טוב, אז הסיפור הוא כזה. אתה שחקן ראשי במשחק גדול, על מגרש משחקים עגול. שם המשחק, מסע הבחירות שלך. בכל רגע במשחק, בכל מחשבה, דיבור ומעשה, יש לך תמיד בחירה בין שני דברים. בין פחד לבין אהבה. אתה מופלא, יחיד ומיוחד, בדיוק כמו כל אחד אחר. כולם במשחק בוחרים בכל רגע בין פחד לאהבה, והבחירות הולכות ומצטברות. הבעיה היא שלאורך הזמן, הפחד קיבל המון כוח, וזה הפך למשחק מסוכן. אז מה עושים? בתור התחלה, בקרוב יש בחירות. אז לפני שאתה שם פתק בקופסה, תחשוב טוב טוב. אתה בוחר לחזק את הפחד? או שאתה בוחר לחזק את האהבה? היום נפתח, פותח לי את הלב, רגע בא, מפנה כאב. כמה יפים הם החיים, בואו לרגע נתאחד, לדקה נהיה אחים. בוא אנחנו בני אדם, מכורים לאשליה, שאם ההוא שונה ממך, אתה זה לא אתה.